מספרים על הרב עובדיה שפעם אחת נתן דרשה כמה חמורה הטלוויזיה. אני חושב שאינטרנט וטלפון היום זה פי אלף יותר חמור מטלוויזיה, אבל ככה מספרים על הרב עובדיה שסיפר כמה חמור על הטלוויזיה. כמה רואים פריצות בטלוויזיה? גבלד. אבל במחשב, באינטרנט, בשנייה אתה פותח את הפריצות. בטלוויזיה, עד שאתה מחפש את זה, עד שבא, עד שיש. אבל באינטרנט זה יותר. בכל מקרה, הרב עובדיה בשיעור שלו נתן שיעור כמה חמור טלוויזיה. נו, אז מה היה? אז בסוף הדרשה, מישהו כל כך התרגש, איזה בחור ספרדי, כל כך התרגש מהמילים שהרב מבטיח שמי שיוציא את זה, זה קורבן להקדוש ברוך הוא, והיום בית המקדש נחרב, אי אפשר להקריב עולה ולא חטאת ולא שלמים, אבל אפשר להקריב טלוויזיה. זה מעלה גדולה, תשבור את הטלוויזיה, מברך אותך. אז היה איזה בחור ספרדי שכל כך התרגש, בא לרב עובדיה, אמר הרב, אני מוכן להוציא את הטלוויזיה, אבל אשתי, היא עוקבת, אני יודע מה אביבה, אני יודע מה היא רואה, היא רוצה לראות מה שהיא רואה. אמר לו, ומה, אשתך לא רוצה להעיף את הטלוויזיה? אז הוא אומר לו, הרב, תברך, אז היא תרצה. אמר לו, בוא, עכשיו איתי. הרב עובדיה, בכבודו ובעצמו, הלך לבית שלו, והוא התקשר בדרך לאשתו שהרב עובדיה עומד להגיע שתתלבש בצניעות. אז היא לא האמינה לו, הרב עובדיה הולך להגיע, מה הרב עובדיה ייכנס אלינו לבית? ונכנס הרב עובדיה עם הגלימה שלו ועוד פארו ועוד אדרו, עם כל הכבוד שלו, הוא היה לו נוכחות, והגיע שם לתוך הבית, ואיך שהגיע לתוך הבית אמר לה, נו, למה את לא רוצה להוציא את הטלוויזיה מהבית? תוציא את הטלוויזיה מהבית, בוא לך ברכה והצלחה, בוא לך ישורות ולחמות, תוציא. היא ראתה את זה, מה עכשיו תתחיל להתווכח עם הרב עובדיה? אמרה לו, הרב, מחר בבוקר אני מבטיחה לך מוציאים. אמר לה, לא, לא מחר בבוקר, היום, צריך היום להוציא את הטלוויזיה מהבית. אז היא שמעה את זה ככה, אמרה לה, טוב הרב, אבל אמר לבעלה, שים יד. הרב, לא, הוא לא היה זקן אז. לקח עם הבעלה, הרימו שתיהם את הטלוויזיה, תראו איזה אנ וטן היה, כמה היה לו קנאת השם. הורידו את זה למטה, אמר לך תביא פטיש. אמר לו למה הרב? אמר לו פטיש, שלא מישהו אחר ייקח את זה עכשיו, לך תביא פטיש. עשה לו והוא רחום, יכפר אבון ולא ישחית. הרבה לשבעה פה, גמר 13 מלכויות חסכת, גמר את הכל, שבר את כל הטלוויזיה הזאת ובירך אותם שאין להם ברכה והצלחה וזכו ברוך השם, התעלו. כפי שבירך אבותינו, קדושים והטהורים, רבי יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור ויצור ויעזור. וכד יעלמה יברך את כל, יזכה את כל, יזכה בכל שלו את כל. קדוש ברוך הוא ישמור אתכם ואחיו, לחיים טובים ושלום, ואתה ועד עולם. Thank you.